למה %Mm 95 אחוז? הרי יש את השכר הבסיס שהבנתי מהדיון בוועדת הכנסת אתמול שמלכתחילה הוא היה השכר הממוצע במשק שזה גם הגיוני אתה שולח חייל זה פחות, זה 25 אחוז פחות הם הורידו, זהו לא מלכתחילה, מלכתחילה זה השכר הממוצע במשק ומה היה ההיגיון? שנייה, מה היה ההיגיון המסדר? אתה לוקח בן אדם, זה לא כמו עובד רגיל הוא עובד 24-7 כפשוטו ככלל במילואים, במלחמה על אחת וכמה וכמה, יש לו הוצאות נלוות של המשפחה, של הבית, ולכן אמרו שכר <laughs> ממוצע במשק. החליט הביטוח הלאומי, אה, לא יודע על דעת מי, לשחוק את השכר <laughs> הזה לא, ב... לא, לא החליט, <laughs> לא החליט הביטוח. בחוק לא... <laughs> אולי, בחוק. <laughs> החליט, החליט אה, המחוקק בחוק ההסדרים של שנת 2000. <laughs> 2000. אז, אז <laughs> המחוקק שהעדיף <laughs> לתת לקבוצות אחרות, קבוצות לחץ אחרות, למילואימניקים לא אין קבוצת לחץ. והחליט לקזז ב-25 אחוז. זה לא רק המילואימניקים, זה כל מקבלי הגמלאות של ביטוח. אז אני אומר, אבל המילואימניקים הם קבוצה אחרת. הם קבוצה, אין מה לעשות, הם השכפ"ץ של המדינה שלנו, זה אנחנו. והחליט להוריד ב-25 אחוז. עכשיו אני שואל את עצמי, אם אנחנו דנים בזה, בואו נחזיר את ה-25 אחוז האלה. בעיניי זה נגזל שלא כדין. בואו נחזיר את ה-25 אחוז. ושאלה שנייה, אחרי שלקחו את ה-25 אחוז שלא כדין, כאילו היה להם לובי שיצעק את הזעקה שלהם, כי כל הקצבאות האחרות עלו עם השנים, חוץ מהמילואים. חוץ כל מהמילואים... כל הקצבאות עוכבו, כי כל שיטת ההצמדה שונתה. נכון, אבל היטיבו yes. את שכרם. המילואימניקים אין קבוצת לחץ גדולה, וזה מדובר בפלח מסוים המילואימניקים, שהוא הישורת האחרונה. זה המילואימניקים, שבדרך כלל סטודנטים צעירים בתחילת דרכם. גילוי נאות, כי אני אצביע... גילוי נאות, אני לא מצביע פה, לא חבר ועדה, אבל יש לי שני ילדים, שניהם סטודנטים, ואחד עם שלוש ועוד סטודנט, שזה... אבסורד שעד היום הם קיבלו שכר מינימום. שזה אנשים שבאמת מוסרים את נפשם כפשוטו, נמצאים שם, 24-7 תחת סכנת חיים, ומקבלים... תודה רבה, חבר הכנסת סעדה. אני רוצה רק להגיד לך עוד משהו. אתה כן יכול להצביע, כי אתה מהליכוד, ולליכוד יש כמה חברים, אתה יכול להצביע במקום אחד מחברי... אז אני עשיתי את הגילוי נאות שאני... יש לי עניין. ואני עניין בעניין הזה. אז אני אומר, קודם כל, גזזתם 25 אחוז, אולי זה הזמן לתקן את המעוות. דבר שני... למה אתם מצמידים ב-95... לשכר הבסיס שאתם קבעתם, למה 95% ולא 100%? למה? אני אסביר.